תנו לי ספיד מצלמה. מצלמה ספיד. ואקשן. סבבה, מצלם? מצלם. רואים טוב? כן. אז הנה זה מתחיל. פשוט לשיר הסרט, קצים לדרך. סבבה, מצלם? וואו, פה. כן. אומייגאד. בגלל זה אני גם עושה ארט ולא, אתה יודע. יאללה, אני מוכנה. שלום. שלום, בחור. מה קורה? אני הבמאי של הסרט, יחד עם בן. התפקיד שלי בצוות הוא הצלם. אני מתן, אני עושה ארט. אני דין סלע, אני עוזרת במאי בפרויקט. מפיקה ראשית של הסרט. היום אנחנו בעצם מצלמים כאן סרט קולנוע, ראשון מסוגו שיוצא ליוטיוב. שהוא בעצם מבוסס על הסיפור היכרות שלהם, והאהבה שלהם, וההצלחה שלהם. סרט באורך 40-50 דקות, שזה כמעט סרט באורך מלא, אבל ישר ליוטיוב. סרט שגם אם הורים רואים אותו עכשיו עם הילדים שלהם, גם ההורים יוכלו ליהנות. התחלנו לצלם את הפרויקט הכי גדול בחיים שלנו, אנחנו נורא מאוד מתרגשים, זה מאתגר בטירוף, שיהיה בהצלחה. למה אתם צופים בנו, אבל זה נורא מביך. אני רוצה חיבוק. אני לא רוצה, אני רבתי איתך לפני שנייה, ושתדעו את האמת, אני לא מחבקת אותך. זה מרגש מיליון, זה חד משמעית אחד מהחלומות שהיה לשנינו, וזה סוף סוף קורה. וזהו, והיום זה היום הראשון של החלום הגדול, שממש ממש קורה עוד שנייה. די, זה מה זה מביך אותי. אז בואי פשוט נעשה בהצלחה למצלמה, 3, 4, בהצלחה! טוב חבר'ה, יום צילום מספר 2 יצא לדרך, אנחנו כרגע בקרייסיס מאוד מטורף, כי התחלנו את היום באיחור של שעתיים, בעקבות הגשם, וכמו שאתם רואים, הכל רטוב. קר מאוד, 7 מעלות, זה היום הכי קר בשנה, דני רופ אמר שיש קרה, אז זה היום הכי קר בשנה. האמת שאני מאוד מתרגש לשחק בסרט שלכם, אני מאמין בתסריט, אני מאמין בסרט, אבל אני לא אפרט פה על הכל, פשוט בוא נלך לשם ונעשה קצת שטויות, בסדר? בוא נפריע להם או ש... צריכה להיות כאילו לא בטוחה. אז בעצם היה רעיון לקחת את המחזמר שלנו פשוט לשיר ולהפוך אותו לסרט. את המחזמר לסרט פשוט הרבה יותר עמוק, הרבה יותר מדויק. וכל הסיפור שלנו, הוא יצא מושלם. כאילו אני בציפיות שהוא יצא מושלם, אז אסור שהוא יהיה מתחת לציפיות. בן זיני וטלור בעצם הכרתי כשהייתה איזושהי פרסומת שבעצם ביימתי אותם בפרסומת הזו. הם באו לראיין אנשים בגוט טלנט. עשו איש ארט שעשה להם קליפ. מכיר אותם שנה, שנה וחצי, עשיתי איתם כבר 6-7 קליפים בעבר, אוהב מאוד לעבוד איתם, תמיד זה מרגש, תמיד יוצאים דברים מגניבים. התחלנו בעצם לעבוד על הפורמט ביוטיוב של פשוט לשיר, לקראת ההופעה של המחזה, ובעצם זה סוג של השלמת מעגל, כי אנחנו עשינו את ההכנה למופע, ועכשיו אנחנו עושים את הסרט שאחרי. אני רוצה
להגיד שעומר הצלם הוא מכין את הקפה הכי טוב בעיר. עומר הצלם הוא דבר... אני שם מספר טלפון פה ו... כן, למספר טלפון להכנת הקפה. עומר הצלם, בבקשה, חייגו, 054 ביפ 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 ביפ. יאללה נו! מגניב פה! עוד שתיים, אחת, אקשן. די! די! אתה גם בעניינים של טיק טוק? אחי, אצלי טיק טוק זה אחרי ארוחה שמים אחד בפה. משפט סיכום? סיכום? לצלם את הסרט ופשוט לשיר. טוב, שנצליח, נעשה עוד מלא סרטים ושיהיה להיט גדול. תודה אחי. זה פשוט הולך להיות הדבר הבא, סרט מדהים עם כל המשפחה, עם קריצה להורים. שיהיה לנו בהצלחה, לא? שיהיה בהצלחה. נראה לי שיהיה בהצלחה, זה המשפט סיכום הכי טוב שאני יכול לתת לשלב הזה. אחד, אחד.